אז מה קורה איתו? היום אני הולך למשחקייה שלי. בוא נביא איתי הסימונים קצת, שיהיה לי. הוא הגיע לי סל חדש. כדורסל חדש. ואלה גם חדשים יחסית. ראיתי לכם את הסיפורים, זה הכי חדש. עם לוח דיגיטלי ומסגרת לד. עכשיו אני הולך לשחק. 5 כלים למשחק. נכניס. יופי. בוא נעשה מרחוק. ועכשיו תראו את הדבר הבא. אוקיי, עכשיו שימו לב, זה החוויה. שער זוהר, שמתי אותו מעל. יש לי פה עוד אחד, שימו לב. אחד שני. זה נשים כאן. זה כאילו זוהר, זה משהו מטורף. נשים את זה כזה. ככה שזה למעלה. אם זה עם טעינה זה היה יותר טוב, ככה זה לא צריך שני בטריות, אבל שימו לב, לא רואים את זה במצלמה טוב. זה עושה אורות יפים כאלה. והכדור גם זוהר בחושך. שכחתי להביא את הכדורים בבית. גם זה אמור לעשות אורות ממש משחקייה. טוב, ביי.